כבוד הרבנים הגאונים, אחים יקרים, קהל קדוש ונכבד, שבאתם היום להילולה של רבי שמעון בר יוחאי, אשר רבי שמעון בר יוחאי אמר, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. מה פירוש? איך הוא יכול לפתור את כל העולם מן הדין? אנחנו רואים שבורא עולם רוצה למנות את משה רבינו להיות גואל ישראל. אומר משה רבינו, שלח נא ביד תשלח, יש מי שיוציא את עם ישראל. אומר לו בורא עולם, בעצם הדבר שאתה אומר, שלח נא ביד תשלח, אתה תהיה הגואל. ובזכות שאהרון הכהן, הוא שמח בליבו, הוא זכה לשים את חושן על ליבו. זאת אומרת שאנחנו רואים פה, אשרי עומדים על סודיך. מה בעצם הסוד הגדול הזה על סודיך? לבישה חושן פימך ויריך. אנחנו מזכירים בפיוט, אשרי עין רעשו, העין הטוב שהיה בו, שהוא נתן לאחיו להיות גואל ישראל, מנהיג ישראל. אומר רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. אמר, יכול אני, כשעם ישראל מחוברים לתורה ולמצוות, התורה מגן ומציל על עם ישראל. זה הכוח וזה העוצמה אשר שום אומה בעולם לא יכל לו. בלי התורה כדג בלי מים,
עם ישראל אין לו קיום, אין לו כוח, אין לו תוקף, כשכל ימות העולם מסביבתנו רוצים לחידינו חס ושלום. אבל בכוח אמונה בבורא עולם, בכוח שיהודי יודע שבורא עולם מנהיג את העולם, ואנחנו נמצאים תחת חסותו של בורא עולם, העצם האמונה הזאת שומרת על עם ישראל, נותן את הכוח ואת העוז לעבור את הגלויות, את הימים הקשים האלו. כל זמן שאנחנו מחוברים לתורה ולמצוות, כל זמן שאנחנו הכנפי יונה מגן עלינו, שהתורה והמצוות מגן על עם ישראל, רק בכוח הזה עם ישראל יכולים לעבור את כל המצבים ולזכות לראות בישועת השם. אנחנו פונים לבורא עולם בזכות התן אלוקי רבי שמעון בר יוחאי. עם ישראל זקוק לרחמי שמיים, עם ישראל זקוק לרפואות, לישועות, לרחמים וחסדים. בורא עולם, עם ישראל זקוק לזיווגים, עם ישראל זקוק לזרע של קיימא, עם ישראל זקוק לפרנסה, עם ישראל זקוק לשלום בית, עם ישראל זקוק לזכות לילדים שהולכים בדרך התורה והמצוות וירא שמיים. בורא עולם, בזכות שכולנו באנו היום לשמוח ביחד ביום הלולה הקדוש הזה, שיש שמחה בשמיים, מי שיש לו עיניים הבא את השמיים ראי, הריבות השמיים נפתחים. בורא עולם, תוריד את הישועות על עם ישראל, וכולנו נבשע בתשועת עולמים, ונזכה כולנו לראות ותחזנו ענינו בשמחה לציון ברחמים בחסדים גדולים במהרה בימינו. אמן ואמן. אמן ואמן. הקהל יעמוד על רגליו, מעמד קבלת עול מלכות שמיים. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו. הילד הראשון, חניך רשת החינוך משקול בפתח תקווה, הרשת המובילה בחינוך ילדי ישראל בדרך התורה והמצוות. בורא עולם ייתן שיגדל בתורה ויראת שמיים, תעלה מעלה מעלה, ובטח השם יחול עליך, כל אשר תעשה תצליח מעתה ביד עולם. אמן. תהיה השם אדון של אדון.
ידיי, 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 ידי